ברוכה הבאה לתוכנית האימונים קרקע חזקה. תכיני את המזרון והנה אנחנו מתחילות. האימון שלנו מתחיל ב3 נשימות עמוקות ונוציא. שאיפה ונשיפה. פעם אחרונה, שאיפה ונשיפה. נפתח פיסוק גדול מרוחב האגן, יד על מרפק נגדית, כפיפת ברכיים סיבוב אגן לאחור, כפיפה ימינה, חזרה למרכז, כפיפה שמאלה, ושוב כפיפה ימינה, חזרה למרכז, כפיפה שמאלה. נעגל את הגב, נסובב אגן לאחור, נקבץ קרקעית אגן ונזדקף. ושוב נעגל את הגב עם קיבוץ קרקעית אגן וסיבוב אגן לאחור. נזדקף ונסובב ידיים לאחור בכפיפת ברכיים. ידיים על המותניים, סיבובי אגן בברכיים כפופות. ולצד השני. שאיפה ונשיפה. רול דאון למטה, חוליה אחר חוליה. נשאר כאן למתיחה. נשלב את הידיים אחת על השנייה וננוע מצד לצד. מכאן נכפוף ברכיים וניישר. ושוב כפיפה, אישור. ידיים מחבקות את הרגליים, נקרב עוד את פלג הגוף העליון אל הרגליים. נכפוף ברכיים, נתמוך בירכיים ונעלה חוליה אחר חוליה. מכאן נרד לסקווט ונעלה. ישבן מקביל אל הרצפה. ברכיים לא עוברות את קו האצבעות. ידיים מגיעות לפנים. קיבוץ קרקעית אגן כשאנחנו למטה. אנחנו עולות כשהכל מקובץ והישבן מקובץ גם. סקווט, קיבוץ קרקעית אגן, עלייה בישבן מקובץ וקרקעית אגן מהודקת. ושוב. נרד לסקווט, נעלה תוך כדי הרחקה של הרגל וקיבוץ ישבן. נחזור לסקווט, נעלה ונרחיק את הרגל השנייה. ושוב, סקווט, הרחקה של רגל ימין. סקווט, הרחקה של רגל שמאל. כשאת מרחיקה אני רוצה שלא תעשי קשת בגב התחתון, אלא רק תקבצי את הישבן ותרימי אותו למעלה. כשאת יורדת קבצי קרקעית אגן ותמשיכי. ושלום לפרפרית שלנו, איזה כיף שבאת גם באימון הזה. ועכשיו נרחיק את רגל ימין כמה שניתן ונכפוף רק את ברך שמאל. ידיים ישרות לפנים לצידי האוזניים. שימי לב שברך שמאל לא עוברת את קו האצבעות והישבן שלך מקובץ. נניח את הרגל הישרה אל הרצפה. מכאן נרחיק ונקבץ ישבן ונחזיר. הרחקה וקיבוץ ישבן וחזרה. שימי לב שברך שמאל שלך כפופה. נרד לסקווט ונעלה לאט. מכאן, סקווט, הרחקה של רגל שמאל,
כפיפה של ברך ימין ואישור. ברך לא עוברת את קו האצבעות, רגל שמאל ישרה וישבן מכווץ, ידיים ישרות לפנים. ומכאן נניח רגל אל הרצפה ונרחיק עם קיבוץ ישבן ושוב. שימי לב שהרגל ישרה, הבטן מוכנסת, ברך ימין כפופה. נכפוף ברכיים, ידיים תומכות בירכיים. נעלה לאט חוליה אחר חוליה. שאיפת אוויר ונשיפה. מכאן תסתובבי עם פנים אליי. פיסוק רחב הרבה יותר מרוחב האגן. ברך ימין כפופה, רגל שמאל ישרה כשהידיים באלכסונים, וצד שני, ברך שמאל כפופה ורגל ימין ישרה כשהידיים באלכסון. ושוב. נעלה לאט. ומכאן נסתובב ימינה. רגל ימין מובילה, ידיים לפנים מול בית החזה. סיבוב אגן לאחור. נכפוף את ברך ימין כשרגל שמאל ישרה לגמרי, ונעלה. שימי לב שברך ימין לא עוברת את קו האצבעות. רגל שמאל נשארת ישרה. בטן מוחזקת, קרקעית אגן מכווצת היטב. תרדי עוד, תרגישי גם את המתיחה וגם את הקיבוץ והעבודה של השרירים. תוציא אוויר לפני שאת עולה עם קיבוץ קרקעית האגן. נרים ידיים לצידי האוזניים, גב לאחור, מתיחה קטנה. ומכאן נחזור אל המכרעים עם האלכסונים. רגל כפופה, רגל ישרה ואלכסונים בידיים. אחרון, נעלה לאט, נסתובב שמאלה, ברך שמאל כפופה לפנים ורגל ימין ישרה לאחור, ידיים לפנים, סיבוב אגן לאחור. נכפוף את הברך וניישר. ושוב. תעבדי עם הנשימות, תכניסי את הבטן. קבצי קרקעית אגן כשאת למטה, ושאת עולה נשפי אוויר ותעלי כשהכל מכווץ. ושוב. קיבוץ ועלייה. נרד למטה, ידיים ישרות לצידי האוזניים, נעמיק במתיחה. ונעלה אל המרכז. נרד בהדרגה למטה. נגיע לעמידת 6. כתפיים מעל כפות הידיים, עצמות האגן מעל הברכיים, ומכאן נתחיל את תרגיל הוואקום. שאיפה, בנשיפה, הידוק של הבטן, קיבוץ של קרקעית האגן, ו7 קיבוצים, חזקים ללא אוויר. בקיבוץ האחרון נהדק הכל חזק, ונשחרר. ושוב, שאיפה, בנשיפה, הידוק חזק של הבטן, קיבוץ קרקעית אגן, תכניסי את הכל, גם את הבטן התחתונה, ונתחיל להדק ללא אוויר. הידוק חזק אחרון, ונשחרר. פעם אחרונה.
שאיפה, נשיפה, קיבוץ חזק של הבטן, קיבוץ של קרקעית האגן, ו7 הידוקים. בהידוק האחרון נחזיק הכל חזק, בלי אוויר, קבצי עוד, תכניסי פנימה, ונשחרר. מכאן נכפוף את רגל ימין. נרחיק החוצה ונניח את כף הרגל על המזרון הכי רחוק שאת יכולה. ומכאן נחזיר בחזרה. ושוב נבצע סיבוב גדול עם הברך ונחזיר. לאורך כל התרגיל אני שומרת על הרגל ב-90 מעלות. שימי לב להניח את הרגל בעדינות ולהחזיר לאט. אנחנו לא רוצות לזרוק את הרגל, אנחנו רוצות לעבוד מתוך עבודה איטית ומבוקרת. ניישר את רגל ימין ונבצע תרגיל קשת כשהרגל ישרה. נרים, נכפוף את הירך הצידה ונניח בנקודה הרחוקה ביותר. נרים ונחזיר למטה. ושוב, שימי לב שפלג הגוף העליון שלך נשאר חזק ויציב. תרימי את הרגל לגובה הגבוה ביותר שאת יכולה, מבלי להקשיט את הגב התחתון. מכאן נרים רגל ישרה למעלה. שתי עצמות האגן פונות אל המזרון, ללא קשת בגב התחתון. קיבוץ אחרון נעלה עוד למעלה. ונוריד. נפתח מעט את הברכיים, ישבן אל העקבים, ידיים משוחות לפנים, ראש בין הידיים, ונשימה חופשית. נעלה שוב, ודרך עמידת 6 נגיע למשולש. נכניס את הבטן, נכווץ קרקעית אגן. נרד לאט ונחזור לעמידת 6. אני מסתובבת כדי להראות לך את הצד השני, את לא חייבת להסתובב, זה רק כדי שיהיה לך נוח לראות. כתפיים מעל כפות הידיים, עצמות האגן מעל הברכיים, ונתחיל. מכאן נכפוף את רגל שמאל ב-90 מעלות. נסובב החוצה, נניח כף רגל אל הרצפה, ונחזיר ב-90 מעלות, הצידה, למעלה ולמטה. שימי לב לשמור על ה-90 מעלות, נניח לאט ובעדינות את כף הרגל, ונחזיר באותה הדרך של 90 מעלות, ושוב נחזור על הפעולה. אנחנו ממצות כאן את כל טווח התנועה של הירך. נעשה את זה לאט כדי להשיג את כל העבודה על שרירי הישבן.
רגל עולה ישרה, מבצעת קשת הצידה למקום הגבוה ביותר, עולה שוב וחוזרת ישרה לאחור. נגיע למקום הרחוק ביותר, ובעצם אנחנו מקרבות כאן את עצם האגן אל הצלעות, תוך כדי עבודה חזקה של שרירי הישבן והרגליים. נניח את הרגל רחוק ולאט, נחזיר אותה ונניח לאט וישר. מצוינת. נרים רגל ישרה, למעלה לכיווץ ישבן חזק. שימי לב שאת לא מקשיטה את הגב, ושתי עצמות האגן שלך פונות אל המזרון. נרים לאט, נוריד גם לאט את הרגל, שימי לב לא לזרוק. נקבץ עוד. נניח בחזרה. ישבן אל העקבים, ידיים משוחות לפנים, ראש בין הידיים ונשימה חופשית. דרך עמידת 6, נגיע למשולש, נכניס חזק את הבטן. נדחוף את בית החזה לכיוון הרגליים. ונרד שוב לעמידת 6. מכאן נדחוף את האגן לפנים, נסובב אגן לאחור. כפיפת מרפקים ועלייה. שכיבות צמיחה עם הקלה של הברכיים על המזרון. לפני שאת עולה, תוציאי אוויר תוך כדי קיבוץ קרקעית האגן. מצוינת. נסתובב לצד ימין. רגל ימין כפופה ב-90 מעלות אל המזרון. רגל שמאל ישרה הצידה. יד ימין תומכת בראש. יד שמאל ישרה לצד האוזן. נקרב יד לרגל ישרה. ונחזיר. ושוב. קירוב עם כפיפת בטן. וחזרה. שימי לב שהיד והרגל שומרות על אותו מסלול של גובה. נקבץ את קרקעית האגן לפני שנניע את היד ואת הרגל למרכז. תעבדי עם הנשימות. שאר הגוף לא זז. נשאיר את היד לצד האוזן ורק נרחיק את רגל שמאל לאחור ובאלכסון. נניח את יד ימין על הרצפה, ומכאן נכפוף כפיפה צידית, נחבר יד לרגל ונרד. ושוב, כפיפה צידית, ננתק את היד מהרצפה עד המרפק וגם את בית החזה. נכפוף הצידה, נרים את הרגל ונוריד. כפיפה צידית וחזרה. ושוב. נשאר למעלה ל10 קיבוצים קטנים. יד מתקרבת לרגל, צלעות מתקרבות אל האגן. נשאר עוד למעלה. נחזיר לאט את הרגל. שתי ידיים נפתחות לצידי בית החזה. נכפוף עוד את הברכיים לכיוון הבטן. ניצור רוטציה בגב.
נסגור את היד לכיוון הרגליים, נעלה דרך הצד, ונסתובב אל הצד השני. נשכב על צד שמאל. יד שמאל תומכת בראש, רגל שמאל כפופה ב-90 מעלות על המזרון, רגל ימין ישרה הצידה, יד ישרה לצד האוזן. נקרב יד על רגל ונרחיק. ושוב, קירוב עם כפיפת בטן והרחקה. לפני שאת מקרבת את היד אל הרגל, קבצי את קרקעית האגן, וכשהכל מוחזק, חברי את היד והרגל. אחרון, ומכאן נרחיק את הרגל ונרים אותה 10 פעמים. למעלה חזק, ישבן מתכווץ, נכווץ את קרקעית האגן. יד ימין ישרה מעל האוזן. נחזיק עוד, נניח את יד שמאל, ראש של היד. יד מתקרבת אל רגל לכפיפה צידית, ונוריד. ושוב, ננתק את יד שמאל עד המרפק, נרים את בית החזה עד הצלעות, נקרב ונוריד, ושוב, קירוב והרחקה. נשאר עוד למעלה. ומכאן 10 כפיפות קטנות. צלעות מתקרבות אל האגן, יד נוגעת בירך. נשאר עוד למעלה. ונשחרר. יופי של עבודה. מכאן נסתובב אל הבטן. כפות ידיים אחת על השנייה, מצח על כפות הידיים. ומכאן, שאיפה. בנשיפה, סיבוב אגן לאחור, קיבוץ קרקעית אגן, להחזיק היטב, ונשחרר. ושוב, שאיפה. בנשיפה, סיבוב אגן לאחור עם קיבוץ קרקעית אגן, נחזיק הכל, ונשחרר. פעם נוספת, שאיפה, נשיפה עם סיבוב אגן לאחור וקיבוץ קרקעית אגן, ונשחרר. ניישר יד אחת, ניישר את השנייה, נסובב אגן לאחור, נכווץ את קרקעית האגן. נרים את בית החזה תוך כדי הורדת ידיים לכיוון הרגליים, נרים את הרגליים, נוריד ונחזיר את הידיים למעלה. ושוב, הרמת בית חזה עם ידיים למטה, הרמת רגליים והורדה, ידיים למעלה, ושוב, בית חזה עולה, ידיים למטה, רגליים עולות, יורדות, וידיים למעלה, ושוב, מעגל, הרמה, הורדה, וידיים למעלה, מעגל, הרמה, הורדה, וידיים למעלה, שמרי על הסיבוב אגן לאחור וקיבוץ קרקעית אגן. תעבדי עם הנשימות. תרימי לגובה שהוא נכון לך ונעים לך. אנחנו רוצות שהשרירים יעבדו, אבל שלא יהיה לחץ על קרקעית האגן והגב התחתון. נשאיר את בית החזה למעלה וידיים לאחור, ומכאן הרמות חזקות וקטנות של הרגליים. ירכיים מנותקות מהמזרון. נרים עוד. נוריד לאט, ראש מונח על הידיים, נשחרר את האגן.
ועכשיו, בהדרגה ובתמיכת הידיים, נסתובב לשכיבה על הגב. שאיפה ונשיפה. ידיים תומכות בראש. שאיפה. בנשיפה, סיבוב אגן לאחור וקיבוץ קרקעית אגן, נחזיק הכל. ונשחרר. ושוב. שאיפה. בנשיפה, סיבוב אגן לאחור, קיבוץ קרקעית אגן, הכל מוחזק. ושחרור. פעם נוספת. שאיפה. נשיפה עם סיבוב אגן לאחור, עם קיבוץ קרקעית אגן, ומכאן נכפוף את הבטן עם הרמת רגליים לסירוגין. כפיפה, פעם ימין עולה, כפיפה, פעם שמאל עולה. שימי לב שלפני שאת כופפת את הבטן ומרימה את הרגל, קרקעית האגן שלך מקובצת, והגב צמוד אל המזרון. מכאן בית חזה נשאר למעלה. נכפוף רגל אחר רגל לכיוון הבטן, ניישר רגל אחת למעלה, ניישר רגל אחת לפנים, נחליף את מנח הרגליים, נחבר ידיים מאחורי הירך, ונרים את הידיים לצידי האוזניים. ושוב, חיבור ידיים והרמה. החלפת רגליים, חיבור ידיים והרמה. בית החזה כל הזמן למעלה. קרקעית האגן כל הזמן מקובצת. כשאת שמה לב שהקיבוץ נחלש, חזקי והדקי עוד את קרקעית האגן. נשאיר את רגל שמאל ישרה למעלה, רגל ימין ישרה לפנים, וכפיפות בטן קטנות. ידיים נוגעות בשוק השמאלית. נחליף את מנח הרגליים, ומכאן כפיפות קטנות, ידיים נוגעות ברגל הימנית. קבצי את קרקעית האגן. שתי ברכיים כפופות אל הבטן, נוריד את בית החזה ואת הראש. אגן מצד לצד לשחרור. ידיים תומכות בראש, רגליים כפופות במצב של 90 מעלות. נדביק את המותנית אל המזרון, כפיפת בטן. חזרה, נרים אגן למעלה ונוריד. ושוב, כפיפה. חזרה, הרמת אגן והורדה. אנחנו עושות כפיפות בטן לשני הצדדים, בתרגיל שנקרא נדנדה. שימי לב שקרקעית האגן שלך מקובצת גם כשאת מעלה את פלג גוף העליון, וגם כשאת מרימה את פלג הגוף התחתון. תשתדלי שהרגליים שלך יחזרו ל-90 מעלות. ומכאן נחבר יחד את שתי התנועות לתרגיל נדנדה יותר רצוף. נרימה את בית החזה, כשאני מורידה אני כבר מרימה את האגן. נוריד רגל אחר רגל, נוריד את בית החזה ואת הראש. ננשום בחופשיות. נוריד את הידיים לצידי הגוף, נסובב אגן לאחור, נכווץ את קרקעית האגן, נרים את בית החזה. ומכאן, אצבעות נוגעות בעקב לכפיפת בטן צידית. סנטר צמוד לבית החזה. קרקעית אגן מתכווצת בכל קיבוץ מחדש.
נשלב ידיים מאחורי הראש, נרים עוד את בית החזה. ניישר את רגל שמאל ונחזיר. ניישר את רגל ימין ונחזיר. ושוב. כשאת מיישרת את הרגל, שימי לב שהירך שלך מקבילה וצמודה לירך השנייה. מכאן נשאיר את רגל ימין, נוריד את הרגל ואת בית החזה, נרים את בית החזה ואת הרגל, ושוב. תעבדי עם הוצאת אוויר, לפני שאת עולה ומרימה את הרגל, קבצי את קרקעית האגן, תוך כדי נשיפה. נכפוף את הרגל, ניישר את רגל שמאל, ושוב, כפיפה, ונוריד, כפיפה עם הוצאת אוויר וקיבוץ קרקעית האגן. נוריד את הרגל, נוריד את בית החזה ואת הראש, ננשום ונשחרר. נכפוף רגל אחר רגל לכיוון הבטן. ידיים אוחזות בברכיים, נקרב את הברכיים ונשחרר את האגן. נפתח את הברכיים לצדדים, כפות רגליים אחת אל השנייה. נקרב את כפות הרגליים לכיוון בית החזה, למתיחה. מכאן נפתח לפיסוק, ידיים על הירכיים. נוציא אוויר ונפתח מעט את הפיסוק. נכפוף שוב את הברכיים. רגל ימין ישרה מעל רגל שמאל הכפופה. ידיים לצד ימין, ראש מביט אל הידיים. נחזיר את הרגל, נגיע למרכז. ונעבור בהדרגה אל הצד השני. רגל שמאל ישרה מעל רגל ימין הכפופה. ידיים שמאלה. נחזיר את הרגל, נגיע למרכז. בתמיכה של הידיים נעלה לאט, ונעבור לישיבה. רגל ימין ישרה, רגל שמאל כפופה. שאיפה. בנשיפה יד ימין לכיוון רגל ימין, יד שמאל מעל האוזן, מתיחה צידית. דרך המרכז נניח את המעשמאל יד ימין מעל האוזן. נגיע למרכז ונחליף את מנח הרגליים. רגל ימין כפופה, רגל שמאל ישרה, שאיפה. בנשיפה מתיחה שמאלה אל הרגל הישרה, יד ימין מעל האוזן. נתרומם אל המרכז, אמה ימין על המזרון, יד שמאל מעל האוזן. נחזור למעלה אל המרכז. כף רגל אל כף רגל לישיבת פרפר, נזדקף. שאיפה, בנשיפה, נרד למתיחה לפנים, ידיים משוחות לפנים. נתרומם לאט. נשב בישיבה שנוחה לנו. אני רוצה שתגידי לעצמך עד כמה את גאה בך. שאיפה, יד על הלב, יד על הבטן. תודה שנתת לי לאמן אותך. ניפגש באימון הבא.